אתה לא נבראת פה בשביל לקום לעולם הזה, לבוא לאכול לישון ולחסוך כסף ולבנות עוד בית ועוד אוטו ובסוף למות. אף אחד לא מסוגל להבין את זה. אני אמרתי לכם פעם, תעשו חשבון הכי פשוט בעולם. אני אומר את זה בית אבלים, כולם צוחקים. כולם צוחקים, אני אומר, תעשה חשבון, בוא נעשה חשבון ביחד. בן אדם היום, הנכס הכי גדול והכי חשוב שאדם יכול לקנות היום זה שני דברים, זה אוטו, זה רכב ובית. בית זה לעילה מכל ברכתה. מי יכול היום לקנות בית? קשה. רוצים ממך, אני יודע, 30% הון עצמי, ורוצים זה, ורוצים זה, ותביא ערבים, ועל ערבים בתוכה תלינו כנרותינו, ואת אישה. טוב, בסדר. וצריך משכורת שלך ושל אשתך, לראות שאתה יכול להחזיר, אתה יכול לעמוד בהחזרים, ומה יהיה אם אשתך פתאום לא תעבוד, איך תחזיר, ועושים לך קושיות ותירוצים, נהיה לי לסדר. בסדר. אני שואל שאלה, רבותיי. היום הסטטיסטיקה אומרת, שאנשים היום לוקחים משכנתה בערך, זה מתחיל להיות בגיל 30-35. בניגוד לפעם שזה היה יותר מוקדם, כי היום יקשו את העמדות. טוב. כמה אנשים היום יש להם הון עצמי שהוא 30% מערך הבית, שזה באזורים האלה פה במרכז? אני לא מדבר אחד שעכשיו הולך לגור באזור של דירה. אני לא יודע גם היום אם יש באזורים כאלה כבר, גם זה נגמר, וכל מקום אתה שומע מעל מיליון. כאילו מיליון זה מוצאים ברחוב. אז הוא מתחיל, בוא נגיד, בגיל 30, לא נגזים. בגיל 30 לקחת משכנתה. פעם הממוצע של המשכנתה היה 25 שנה, היום זה 35 שנה. כולם לוקחים 35. זאת אומרת, הוא לקח את זה, נגיד, בגיל 30-35, הוא גומר אותה בגיל 75-70. ומה הוא אומר? שתבא שמולד, גמרתי את המשכנתה. אח שלי, גמרת גם את החיים. גמרת את המשכנתה, עכשיו תקנה שיש. איזה צבע אתה רוצה? שיש חברון? איזה צבע אתה רוצה שם בסגולה? אה, אתה! אח שלי, גיל 70 זה, זהו, זה... שבו 70 שנה, זה להריח את הפרחים מהשורש. זה 70 שנה, 80 שנה, את רעות, אח שלי, זה אין פה כאב, אף אחד לא חתם פה. אז מה? קניתי בית! למי? לבנים שלך, שילכו על זה מכות אחרי שתמות. אז מה העניין? מה כל העבודה של האדם? מה היתרון לאדם בכל עמלו שיעמול תחת השמש? שמש, שואל שלמה עליך. תגיד לי אתה, מה היתרון? מה נשאר? כלום. היתרון, מה הותרת? כלום! אם זה עולם הזה, רבותיי, זה בדיחה. הבל הבלים, אמר, כהל תבל הבלים, הכל הבל. זאת אומרת שאני צריך לשאוף לשלמות, זה משהו בפנימיות שלי. במציאות, אדם יכול לחיות כל יום מלחם וקצת מים, והכל בסדר, וזה קורת גג עם איזה מיטה עם קש, לישון, נגמר. לא צריך יותר מזה. אבל אנחנו, בסדר, בסדר. אז אוקיי. אבל מזה, רבותיי, להגיע למצב שאני לוקח את העיקר, עושה אותו תפל שבתפילים, לא מתייחס אליו בכלל. ולמה אני מתייחס?